טוב צדיקים, בני מלך, אחים יקרים, צדיקים יקרים, בנים יקרים. אנחנו ממשיכים ללכות כיבוד הורים. יהי רצון שהדברים יהיו גם לכפרת עוון וגם להתחיל ללמוד, לשמור על, איך אומרים, לכבד את ההורים כמו שצריך, שלא נתרחק מההור יותר מדי. אמרתי שכל מי ש... כל מי שמכבד את ההורים אפילו עומד לפני האבא או האמא, זכה בכל הקופה. אלפי מלאכים הוא בורא, מוזיז ידיים, רגליים, גידים, עצמות. לא למנוע את זה מהילדים. טוב, על כל פנים, צדיקים, אנחנו עושים את השיעור. היום שכחנו שתי שמות. עליזה בצלחה, ססון בן מרים. כן, טוב, ממשיכים. מצוות עשה מן התורה לירא מהאב והאם, שנאמר איש אמו ואביו תיראו. כך כותב הרמב״ם, מביא את זה להלכה בספר המצוות. במצוות מורה כותב הרמב״ם, והוא שיתנהג עמהם כי מנהג מישהו יראה ממנו שהנישה הוא כמו המלך. אז כמובן אין הכוונה שנתחיל לפחד עכשיו ונרעד מההורים חס ושלום. אלא אנחנו צריכים לדעת איך לדבר איתם, להיזהר שלא כמובן לפגוע בהם. ממש, זה עבודה קשה מאוד, זה עבודה קשה במיוחד בדור הזה. אבל צריך להיזהר בדברים כלפי הוריו, שיהיה יראת כבוד, שיהיה, כן? כל אחד לפום דרגתו, אבל שישתדל לדבר איתם יפה, בנימוס, כן? כמו שצריך. כמו שצריך. אמרו חז"ל, עד אחד מצוות מורה, תראו עד איפה זה מגיע, רבותיי. היום אני לא יודע אם יש דברים כאלה, אבל יש בדור שלי, יש כאלה. אמרו חז"ל, אפילו היה בן לבוש בגדי חמודות ויושב בראש הקהל, ובאו אביו ואמו וקרעו את בגדיו והיכו על ראשו, תראו עד איפה הגמרא, והיכו על ראשו גם, וירקו בפניו להחלים אותם, אלא ישתוק ויראה ממלך מלכי המלכים שציווהו כך. מסוגלים? לא פשוט, תראו מה זה. עד איפה אנחנו, איפה אנחנו ואיפה? אומרת הגמרא, אפילו אם לקחו ההורים ארנק מלא מטבעות זהב של הבן שלהם והשליחו אותו לים, בפניו, קחו לו את הארנק, השליחו, זרקו לים. ואכלים הם, ולא יצעק, ולא יצטער בפניהם, ולא יחס כנגדם, אלא יקבל גזרת הקדוש ברוך הוא וישתוק. וירא ויפחד ממלך מלכי המלכים שציווהו בכך, שאילו מלך בשר ודם היה גוזר על דבר המצער יותר מזה, לא יכול לסרב בדבר, קל וחומר למי שאמר והיה עולם. כן? טוב, מכל מקום, אם ההורים מבקשים ממנו את הארנק, כמובן, גם בדור הזה, גם בדור ההוא, מותר לו לברוח מהם, כן? ובעדינות, להתחמק, לסרב להם בעדינות, ולהתחמק, שלא לתנו להם, ככתב הרמב״ם, כן? פרק ו', הלכה ז'. טוב, בן שיש לו ויכוח, ממוני עם אבא שלו. אז מן הדין הוא לא רשאי לתורו לדין תורה, אבל צריך לעשות שאלת חכם. למשל, האבא, הוא החליט לגנוב לו כסף, או לא רוצה לצאת מהדירה, הוא צריך את הדירה לסחירות, ויש לאבא, מקום אחר, יש לו דירה, והדירה שלו התפנתה. והוא רוצה להמשיך להזכיר, הוא לא מוצא בינתיים מזכיר, והבן אומר, אבא, אני צריך את ה... דירה, אתה כבר לא משלם לי הרבה זמן. אז יצא, אומר, אני לא יוצא, וזה מה יש, אני פה, זהו, גמרנו. והבן רוצה לתפוע אותו לדין תורה, מה יעשה? יעשה שאלת חכם. ודאי שאל הבן מאוד להיזהר, כמובן כל מקרה לגופו, בדין ידון, ואפילו שברורה לו צדקתו בדין, ודאי שהוא בצדקתו, אבל מידת חסידות שלא יתבע את אביו, אם הוא תובע, צריך לייפה כוח, מישהו אחר שיתבע. וכמובן, אנחנו לא מדברים על בתי משפט של מצויים כיום, זה איסור תורה לשפט שם, כל מי שתובע את חברו לבית משפט כזה,
שידע שכותב עליו הרמב״ם, הרי זה רשע וכאילו חירף וגידף את השם, ויראה מיד בתורת משה. אז בין אדם לחברו ודאי שצריך ללכת לבית דין רבני. כמובן, אם בן אדם לא רוצה לבוא בית דין רבני, צריך ללכת לבית דין, אז זה שתובע ילך לבית דין ויגיד שהוא לא רוצה לבוא, ייתנו לו מכתב, כן, וייתנו לו הסכמה ללכת וללכת ולדון בערכאות שלהם. טוב, אני ממשיך. אסור לבן להתרחץ יחד עם אביו במרחץ, בבית מרחץ או במקווה. אולם בים שלובשים בגדי ים, אז מותר. אם האבא יחס למקווה עם בגד ים, כן, בגד רחב שמחלחלים לכל מקום, אז יש מתירים בזה. עכשיו, אם האב הוא זקן, אז אב זקן או חולה, צריך שירחצו אותו. אז קודם כל חייב הבן להשיג אדם אחר שירחץ אותו. אפילו בתשלום. אבל טוב, הוא לא משיג אדם אחר, מה לעשות? אז יש להקל, אז כמובן יש להקל שירחץ הבן את אביו, לאחר שילבש האבא בגד ים. עכשיו, היה בן יושב במרחץ או במקווה, אבא שלו פתאום נכנס, מה יעשה? כמובן יעמוד הבן לכבוד אביו, בכל מקום על הבן להזדרז ולצאת מהמרחץ. צריך לדעת את זה. טוב, כי ראיתי הרבה אנשים שחסים במקווה עם ההורים, עם הילדים, אז צריך לדעת שעשים בגד ים או לחסות את כמובן את מקום הערווה. אני ממשיך. לא יישב הבן במקום מיוחד לאביו בבית, בבית כנסת, בחנות, במשרד וכיוצא, מפני שנראה שמשווה את עצמו לאביו. צריך לדעת להיזהר מזה. עכשיו, כיסא מיוחד. אם יש לאבא כיסא רק של אבא, אז אסור לשבת על הכיסא הזה. אפילו שהכיסא הזה לא נמצא במקום הקבוע. פעם מוזים אותו בסלון, פעם מוזים אותו זה, פעם מוזים אותו. עכשיו מותר לעלות על הכיסא הזה של האבא כדי ליטול איזה חפץ ממקום גבוה. זה מותר. אבא ששינה את מקומו הקבוע או בבית, או בבית כנסת, למקום אחר, או שעבר והתפלל בבית כנסת אחר, מותר לבן לשבת במקום שלו. למה? עכשיו זה כבר לא נחשב מקומו. לגבי שכיבה על המיטה, לא ישכב הבן על מיטת הוריו, וראוי גם שלא יישב עליה. זה גם הטעמים, גם על פי הפשט, גם על פי הסוד. אז כדאי, גם הזכרתי, אני רק מזכיר, מי שנותן את הדירה שלו, הדירה שלו, הוא נותן אותה למשפחה שתתארך ביישוב שלו. אני מזכיר, לא לתת את החדר שינה, לסגור את החדר שינה. יש כמה סיבות, במיוחד גם על פי הסוד, וזה שם זה קודש קודשים. עלול לבוא לאותו אחד שושן על המיטה הזוגית שלהם, ירורי עבירה, ומידך גיסה זה גם לא טוב. יש כמה טעמים לזה, גם על פי הסוד, לכן כדאי לסגור, להגיד, הכל תשתמשו, אבל בחדר הזה לא להיכנס. למה? זה החדר שלנו, אוהבים אתכם מאוד, אם תשבו בסלון, לא אמא, לא אח, לא אבא, שום דבר. צריך שיהיו, להשתדל, עיקר הדין, מותר לתת למבוגרים, אבל תשמעו אותו, זה קודש קודשים, לא לתת. לסגור, להכין בחוץ, ולא לתת את זה. טוב, עד כאן חסד ייחודה, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. כן.